כאשר נפתח מוצרים חדשים או קיימים, נפח הנתונים ההנדסיים שייווצרו, קבצי CAD, דוחות ומסמכים נוספים, יכול להגיע לאלפי קבצים. הידיעה שלכולם יש את הגרסה הנכונה של המסמך המתאים בזמן הנכון היא קריטית, על מנת שנוכל להבטיח שהמוצר שלנו יימסר בזמן ובתקציב שהגדרנו. מערכת SolidWorks PDM מנהלת ומסנכרנת לנו את נתוני התכנון לרוחב הארגון כולו, ומספקת לנו פתרון מרכזי, מאובטח וניתן להרחבה, החל מפרויקט יחיד ועד ניהול אתרים שונים ברחבי העולם. כאשר נעבוד בתוך SolidWorks, הממשק המובנה של מערכת ה-PDM מציג לנו את כל המידע הרלוונטי לתכן שלנו, ובכל רגע נוכל לראות את המודלים המעודכנים ומה נמצא בעבודה של שאר חברי הצוות. כאשר נרצה לבצע שינוי בתכן שלנו, נוכל לבצע צ'ק-אאוט למסמכים הרלוונטיים ולנעול אותם, כך שאנו מונעים כל התנגשות פוטנציאלית בין המהנדסים השונים. ממשק ה-PDM מדגיש לנו את החלקים בהם ביצענו שינויים, כך שקל לנו לעקוב אחר אילו מודלים שונו ומתי. כאשר מודלים הנמצאים בהרכבה שלנו מעודכנים על ידי חבר צוות אחר, נקבל נוטיפיקציה על השינויים תוך כדי עבודה. המודלים שאינם מעודכנים יודגשו באדום, כך שנוכל בקלות לשלוף את הגרסה העדכנית ביותר, ואנו מבטלים לחלוטין את הסיכון של עבודה עם מידע לא רלוונטי. SolidWorks PDM יכול לנהל בקלות אלפי קבצים באתרים שונים ברחבי העולם. יכולות החיפוש החזקות מאפשרות לנו למצוא ביעילות ובקלות את המידע שרצינו ולבצע בו שימוש חוזר. חיפושים שכיחים יכולים להישמר ולהיות זמינים לכל הארגון. המבט המקדים הדינמי מאפשר לנו לזהות באופן מיידי את המודל שרצינו, כך שנוכל לגרור אותו ישירות להרכבה שלנו. בזמן שנבצע שינויים בתכן שלנו, חשוב שנדע כיצד הדבר ישפיע על רכיבים נוספים בחברה. SolidWorks PDM מאתר לנו את כל הרפרנסים, כך שנוכל בקלות לראות היכן החלקים וההרכבות שלנו נמצאים בשימוש, בסרטוטים, קונפיגורציות והרכבות נוספות. ברגע שנרצה לחלוק את השינויים שביצענו, נוכל לבצע צ'ק-אין למסמכים שלנו בכספת, כך שמשתתפים אחרים בפרויקט יוכלו לראות אותם. נוסיף הערה לשינוי שביצענו, כך שנקבל תיעוד מלא ומעקב אחר השינויים בהיסטוריית הקובץ. כאשר התכן מוכן לבדיקה, תהליכי עבודה במערכת ה-SolidWorks PDM יכולים לבצע מעקב אחר האישורים הנדרשים, ובכך מבטלים לחלוטין את הצורך בחתימות מייגעות על מסמכים מודפסים. פשוט נעקוב אחר הצעד הבא שהוגדר בתהליך העבודה של הפרויקט, ומערכת ה-SolidWorks PDM תטפל בעדכון האנשים המתאימים, כך שנשמור על דיוק ואחריות בחברה שלנו. עבור מחלקות וצוותים נוספים בארגון, שאינם משתמשים ב-SolidWorks, כל שצריך הוא Windows Explorer על מנת לגשת ולנהל את המסמכים בכספת. פשוט נכניס את הסיסמה שלנו וננווט לתיקיית הפרויקט המתאימה. SolidWorks PDM יכול לנהל מאות סוגי קבצים, כולל קבצי CAD בפורמטים רבים, מסמכי אופיס, תמונות ואנימציות. כמו בתוך SolidWorks, נוטיפיקציות משאירות את חברי הצוות הרלוונטיים מעודכנים על שינוי סטטוס של הקבצים, יחד עם כל פעולה שיתכן שצריכים לבצע. על ידי שימוש במבט המקדים האינטראקטיבי, ניתן לזכור את המסמכים ישירות מה-Windows Explorer. כאשר נסיים, שינוי הסטטוס בתהליך העבודה יכול לאשר סופית את תהליך התכן, יחד עם חתימה אלקטרונית, כך שהארגון יכול לעמוד בדרישות תקינה, כגון ISO ו-FDA. עבור ספקים וקבלני משנה אשר משתפים איתנו פעולה בפרויקטים שונים, אפשרויות חיבור חזקות דרך ממשק וובי מאפשרות עריכה מאובטחת מכל מקום ומכל מכשיר. נוכל להגדיר מסמכים לצפייה בלבד או לעריכה מלאה עם הרשאה ליצירת גרסאות חדשות ושינוי סטטוסים, כך שניתן לקבל החלטות תוך כדי תנועה. לסיכום, SolidWorks PDM מספק לנו פתרון עוצמתי וקל להטמעה לניהול, סינכרון ואבטוח המידע ההנדסי שלנו.